שלום הלומדים הלומדות. שאלני חבר, כיצד אפשר לטעון שאתה התחלת דגולה כאשר איננו רואים שאנחנו מאוימים כל הזמן במלחמות, וכל יום כמעט שומעים ברדיו מה האיראנים זוממים נגדנו? תשובה: במסכת מגילה דף י"ט עמוד ב', התחלת מלחמות נמי התחלת דגולה. המלחמות זו גם התחלת דגולה. וזאת למה? פשוט מאוד. כשהייתי תינוק, היה צריך להחביא אותי שלא אגיע למחנה השמדה. ברוך השם, לא הגעתי. אבל אחרים הגיעו, 6 מיליון. ובל נהיה נאיבים ונחשוב שכל המין האנושי עתה אינו שוחר אלא את טובתנו. יש לנו הרבה אויבים מסביב שמצפים לרגע שיוכלו להשמידנו עם כל מדינתנו. ולולי צבאנו היינו בבוץ. ברוך השם, יש לנו צבא הרתעה. כפתגם הלטיני, סיביס פסם פרבלום, אם אתה רוצה שלום, תכין מלחמה. אנחנו אוהבי שלום, שוחרי שלום, חולמים על שלום. אבל בינתיים עלינו להרתיע. והשם יברך את עמו בשלום.